איפה מוזכר רומל, הגנרל רומל, שהוא כמעט הוא כבש את ארץ ישראל, עמד בפתחה של ארץ ישראל עד שנסע נס הגדול, מה שקורא זה נס אל אלמיין, זאת אומרת, שם הבריטים הצליחו לעצור, התקדמו צבאות הנאצים לארץ, שכבר רדיו ברלין דיבר על כך שהם נכנסים לארץ ישראל ולעשות פה מה שהם עושים גם באירופה ליהודים שנמצאים פה. עם ההסכם של היטלר עם מחשימו, יחד עם המופתים מחשימו, יחד לעשות פה מה שהם עושים באירופה ליהודים, נעצרו שם. זה נפלא מאוד. אורחיים הקדוש, אנחנו בעזרת השם אולי בשיעור יותר מורחב, הפרשת השבוע, ננתח את דברי אורחיים הקדוש ברחבה. ואורחיים הקדוש מסביר, בניגוד לכולם, כולם מדברים ש... תקופת משיח בן יוסף, זו התקופה של הכנה לקראת המשיח בן דוד. והנה, הוא מדבר שם, כל המדברים שארמילוס הרשע יבוא להרוג את משיח בן יוסף. הוא שינה, אני לא יודע אם זה פליטת קולמוס, השגחה פרטית או ידע, כותב רומילוס, לא ארמילוס אלא רומילוס, היחידי מכל ספרי המקובלים, כל אלה מזכירים מי שהתמודד מול משיח בן יוסף, מזכירים ארמילוס. והוא כותב רומילוס. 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 למה? וזה כדאי שנזכור. על קברו של אורחיים הקדוש, היוצא שלו יהיה בשבוע הבא, בט"ו בחודש. שם באו להתפלל על ישועת ישראל כש... מי שהיה באותה תקופה, אני הייתי אומנם ילד, לא זכרו לי את החרדה הגדולה שהייתה. אלה שקצת יותר בוגרים ממני הסבירו לי ש... ממש שהיה לחתוך בסכין את האווירה, כל כך חרדה הייתה עמוקה. המנדט, פקידי המנדט הבריטי שרפו כבר את המסמכים לברוח להודו. בחודו שכבר נכנס לארץ. עלו על קברו של אורחיים הקדוש והתפללו לבטל את ה... גזרה. ראו שם מול עיניהם שם הוויה מזהב ומתנצץ עיניהם על הקבר וידעו שתפילתם התקבלה שם. יכול להיות שזה מה שאורחיים הקדוש צפה ברוח קודשו את רומל שעומד לכבוש את ארץ ישראל. אולי גם הוא התפלל על זה, אני לא יודע אם זה היה פליטת קולמוס או זה, אבל על כל פנים כדאי לראות כאן את ההשגחה עם קשר הדברים. על קברו התפללו שרומל ייפול, והוא מזכיר את רומלוס.